זה מיותר, אני עשה דיודרנט שלי ביטחון עצמי, כאילו למה אתה צריך את זה? כאילו מה הבעיה שלך? כי הכל זול. תלוי מה, תלוי מה. לא, תלוי. אנחנו חיים בעולם של כאילו... מה אתה עושה שכל מטובה? אתה יוצר באמצעות מחשבה שלך, נכון? לא. אתה לא יוצר? הכל זה מחשבה. ומה יוצר? לא, זה לא מחשבה. אין דבר כזה מחשבה, עבדו עלייך. הכל זה בלי מחשבה. תסתכלי לא, הוא עשה ספר. עזבי, נו, אין דבר כזה מחשבה בכלל, עבדו עלייך. אין דבר כזה מחשבה. את ראית פעם מחשבה? ראית פעם? לא. אין דבר כזה, את רואה? מה יש? יש רובוטים מתוחכמים. אין מחשבה, אין שום דבר. דמיונות. אני אסביר לך מה אני מתכוון, אני אסביר לך, אני מתכוון לומר... רגע, חכו, אני מתכוון לומר שדמיון מודרך זה מיותר בתחום הרוחני. בתחום הגשמי, תדמייני, את רוצה ללכת למכולת, תדמייני איך את הולכת, תדמייני מה את קונה. בתחום הגשמי, בתחום הרוחני זה מיותר, כי בתחום הרוחני יש פתרון יותר טוב. זה הכוונה. זה יכול לעזור, כי אם אני... רגע, תפעד מה, את למד עשיתי הפרדה. הבנתי. בתחום... הגשמי, אתה כבר מדמיין, תדמיין איפה תשען, מה תוכל, דמיין, דרך חיים, דמיין. דמיין, כשאתה הולך, אתה מדמיין שאתה עובר דרך הדלת, אם לא היית מדמיין, היית עובר דרך הקיר, אתה אומר, לא, דרך הקיר אני מדמיין שאני פה, דרך הדלת. אבל בתחום הרוחני, אני אדמיין שמה? מה חסר לך? שאני כלום. למה לך? מה את צריכה את זה? את לא מבינה שאני מתחילה לדמיין את זה, אתה רואה בעיה? כי את עוד פעם מגדירה משהו. אז זה לא בדרך, זה סוג של... תראי, אני אענה לך תשובה אחרת. תותן תשובה, לא תשובה אחרת. התשובה היא כזאת. מה התכלית? כל דבר, מה את רוצה לדמיין דמיונות לך? דוגמה, לדמיין שאת כלום נניח? דוגמה. לדמיין שאת כלום לא יעזור לך, כי אני מדמיין שאני כלום. אני כלום. אז אתה לא כלום. אתה כלום, אתה לא צריך להגיד שאתה כלום, נכון? אולי שניים. אני מושר. אם אני מושר, למה אני צריך להגיד שאני מושר? מה זה מושר? אם אתה מושר, איך אתה יודע שאתה מושר? אם אתה רק מושר, אתה לא יכול לדעת שאתה מושר. אם אתה אומר, אני מושר, אתה מושר, אני לא סובל. אני לא סובל. אז אתה סובל. וזה נורא, לגבי כל דבר. נכון, לכן, בדברים הרוחניים זה חסר תועלת, אבל יש טריק. אתה רוצה לדמיין שאת כלום? שבית, קריא את הספר, הוא יביא אותך, שמעצמו תבין שאת כלום. כאילו זה מעצמו יקרה. זה לא שאני צריך לדמיין. כאילו זה יהיה שם פשוט. מבינה מה אני אומר? נוכח. כן. מה את מבינה? אני אתן לך דוגמה. טוב, נגיד שבן אדם נגיד נמצא, בן אדם נמצא במופע קסמים. הוא מאוד נהנה. אם אתה רוצה להרוס לו את המופע, כל מה שאתה צריך לעשות, זה פעם אחת להסביר לו איך עושים את הכסף. אגב הוא לא יכול ליהנות יותר, לא משנה מה תצאו, הוא לא יכול ליהנות. למה? כי הוא יודע, הידיעה, זה שהוא יודע איך עושים את זה, זהו, הוא לא יכול להגיד, טוב, בוא ננסה, אתה יודע. אהבו אותך, עכשיו אתה אינסטינקטיבית, אתה כבר חווה את זה בצורה מסוימת, מה שאני אגיד, הידיעה. אם תביני שזה ככה, אם תביני משהו מסוים, זה הוציא את העוקץ מכל החיפוש. מה הבנת? שהבנה... לא דמיון, הבנה. בוא נבדוק מה האמת. תגיד, הייתה מישהי שאמרה לי שאני כל הזמן חוזר על עצמי. אמרתי לה, זה אחד מהסימנים. סתם, זה לא סימן. גם הדתיים חוזרים על עצמם 3,000 שנה, וזה לא אומר שזה אמת. אבל דבר שהוא אמיתי, הוא אמור לחזור על עצמו, הוא לא משתנה. זה אותו אחד, מה אתה יודע שהוא ישתנה? המציאות כל הזמן קיימת, מה אתה רוצה? שלא תהיה קיימת, קיימת. כן, העניין הוא שהם אומרים שזה חוזר על עצמו, אבל הם לא שומעים את עצמם, למה זה עדיין לא יתפס? מה? חוזר על עצמו. רגע, רגע, מה באנו לומר בזה? אוקיי, בואי נחזור אלייך. לגבי הדמיון המודרך. אני אומר, אם, עוד פעם, בדברים הגשמיים, יש גשמיות, דמייני, אני מדמיין את עצמי, נוסעת לטיול. דמייני, איפה הטיול, מה אני רוצה לעשות, דמייני. אבל בדברים הפנימיים, לדמיין לא יעזור לך. כאילו, יעזור לך קצת כזה, כן? אבל יש אלטרנטיבות יותר טובות. פשוט שבי, תבדקי, תראי, וסיים, צאו. למה צריך לדמיין? וואי, ממש. כן, למה צריך לדמיין? אפשר פשוט לנסוע,
כאילו, בוא תדמייני מה הטעם של ההוגיה. תוכנית, למה צריך לדמיין? זה כמו לדמיין שאתה חתול ולהיות חתול, מבינה? אתה רוצה להיות חתול? אני אדמיין שאני חתול. אבל לא משנה כמה אתה דמיין, אתה לא חתול. כי חתול לא מדמיין שהוא חתול. חתול. אתה מבינה מה אני אומר? שאתה רוצה להיות חתול? יש דרך. תלמד מה זה חתול, כאילו... עד שאתה תגלה שזה אתה. ואם תגלה שזה אתה, אז נפטרת מהצורך לדמיין שזה אתה, כי זה אתה. ואם אני משנה את המטרה בעצם של הדמיון מודרך, אם אני מגדירה שהמטרה שאני רוצה לעשות דמיון מודרך, זה רק בשביל להעביר איזשהו תהליך חווייתי של לגלות את מחוזות הדמיון, סתם. תני דוגמה, דוגמה. אני חושב שאני מזכיר לו... דוגמה, דוגמה, דוגמה. דוגמה, דוגמה. חכה עם השקר, חכה רגע, דוגמה. זה בסדר. שהמטרה שלי זה לא... המטרה שלי... זה רק לחוות את הנושא של הדמיון, אוקיי? אני לא רוצה, את צריכה לתת דוגמה. אני רוצה לדמיין, ובתוך חוויה, לגלות את הדמיון, לגלות את הדמיון, את הסיפור שעומד... אני רגע רוצה להגיד עוד משפט שנייה. הרבה יותר קשה להבין, הרבה יותר קשה לדמיין שאין בעיה, מאשר לדמיין שיש פתרון. תסתכלו טוב טוב. הרבה יותר קשה לדמיין שאין שאלה, מאשר לדמיין את כל התשובות ביחד. זאת אומרת, אתה יכול לדמיין את כל התשובות, ולא תדמיין שאין בכלל שאלה. עכשיו, מה אני בא לומר? בן אדם שלא מסוגל לדמיין, נגיד שבן אדם נמצא באיזה בעיה, אם הוא לא מסוגל לדמיין פתרון, איך אתה רוצה שהוא ידמיין שאין בעיה? כי לדמיין שאין שום שאלה זה הרבה יותר מורכב. כאילו, דמיין שבכלל אין שאלה, וזה עוד יותר מורכב. שאני בתור זלית, זה הדבר הכי קל לי. שנייה, שנייה. זלית זה, נתת לי פתרון, אז זה פתרון. סוף הדרך. אין, אני... אבל צריך לדעת אליי. בואו נצא. נכון, בסדר. בסדר, בסדר, וגם זה בסדר. שנייה, שנייה, תסתכלו. בן אדם נגיד נמצא בכלא. עכשיו, יש לו אפשרות לצאת מהכלא, נניח. עכשיו, אם הוא לא מסוגל לדמיין שהוא מסוגל לצאת מהכלא, איך אתה רוצה שהוא ידמיין שהוא אלוהים? אם הוא, לא שהוא, אם הוא לא יכול לדמיין שהוא יכול להצליח במכינה, איך אתה רוצה שהוא ידמיין שהוא מצליח לעשות הכל? כאילו זה הרבה יותר קשה, אבל מצד שני, בסופו של דבר אתה לא אמור לדמיין שום דבר בכלל. כאילו הרבה יותר קשה לדמיין שום דבר, שום דבר, מאשר לדמיין משהו. נכון. זה הצד החיובי של לדמיין. בוא לדמיין שאני יכול לדמיין זה, ואז אני אדמיין שאני גם עושה את הכל, ואז אני אדמיין שאני אדמיין שום שאלה. כן, אבל מצד שני זה תהליך ארוך, עד שאתה מגיע מרמה לרמה ומרמה לרמה, זה... אבל... ויש גם את הצ'אק אתה בחוץ. מה אתה רוצה לדמיין? לא צריך. איך שזה זה טוב. מה אתה רוצה? כן, אבל בוא נגיד שאנחנו מגדירים שהמטרה שלנו, בנושא של הדמיון מודרך, זה לדמיין, זאת המטרה. תדמייני שיהיה מטרה, מה נעשה? כשהמטרה... תדמייני שיהיה מטרה. תדמייני שיהיה מטרה. תדמייני על משהו חווייתי, כאילו, דמיון מודרך משלב... לא, אין לי בעיה לזרום איתך, אין לי בעיה לזרום. מה? אם תדמייני על משהו חווייתי, אוקיי? כי דמיון מודרך משלב בתוך סוג של... יש מקום מיני... אני חייב להסביר לך משהו, גם אנחנו פה עושים סוג של דמיון מודרך. כשאומרים לך, תקשיב, אין בעיה, זה גם סוג של דמיון מודרך, אתה מדמיין שאין בעיה. נכון. הכל זה סוג של דמיון, שאני אומר לך, תקשיב, אתה רואה את זה? זה פה. זה גם סוג של דמיון. הכל זה דמיון. גם שמישהו אומר לך, אתה רואה את זה? זה רק פה. זה לא פה, זה גם דמיון. אולי זה גם פה, לא, זה רק פה. אה, זה טוב, זה רק פה. אתה מדמיין, אולי זה גם פה וגם פה. לא, מה זאת אומרת? וגם להגיד שזה רק פה, זה גם סוג של דמיון. זה גם מדיטציה. כי אם היו מלמדים אותך מגיל אפס, זה גם שם. אז זה היה גם שם. לא, אז ימדו אותך, זה רק פה, אמרו לך, זה פה, דמיין. אפילו לא אמרו לך דמיין, אמרו לך ככה זה. אז זה לא סוג של דמיון. הרגילו אותך לדמיין שזה פה, ולא שם. נכון, אבל אם מגיל אפס אמרו לך, אתה יודע, מגיל אפס, בית ספר, אתה יודע, זה פה, זה בכל המקומות, אז מי לך. אז ככה היית חווה את זה. אבל לא למדו אותך. גרמו לך לדמיין, זה רק פה. זה אין שום דבר. ככה הם דברו לך לדמיין. הכל זה דמיון. אבל זה אומר שגם באמצעות הדמיון, אתה יכול גם להשתחרר מהמגבלות ולפתוח את האפשרויות.
אם זה נעשה באמצעות הדמיון, אז אתה גם... אתה לא. אם זה נעשה באמצעות הדמיון, זה אומר שאתה יכול להפסיק לדמיין, ואז לא תהיה בעיה. תראו, אני רוצה להסביר לכם משהו, תסתכלו. אם אתה יוצא מהדמיון... אני רוצה להסביר משהו, אני רגע אחד רוצה להסביר משהו. תקשיבו, תקשיבו שנייה, תקשיבו. אנשים באים לפה ושומעים וכו' וכו'. עכשיו תסתכלו. יש בעולם טריליוני שיטות. שיטות, עצות, תיאוריות, כורך גלות. יש אפילו שיטה שאומרת, תבוא ואל תתרכז. שיטה כזאת. תהיה בפלאפון, יש את כל השיטות. עכשיו, אלא מה, אלא מה. אני פה מנסה להביא דבר ייחודי שלא נמצא בשם אלטרנטיבות. אני יכול לתת לך את כל התשובות המוגדרות. אני יכול לזרום איתך עם כל התשובות. אבל אני רוצה עכשיו, מה שאני מנסה פה לעשות, לנסות לשחרר אותך לגמרי. כאילו לגמרי, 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 לגמרי. שוחרר לגמרי, לגמרי. עזוב את הבית כלא, לגמרי. הנה, עכשיו, כל פעם שאת מעלה משהו, אני בודק איפה היא נאחזה, נשבור. לא, נשבור. זה כמו, אני אתן לך דוגמה, אתה. נגיד שאת כלום, ומתוך הכלום הזה את מתחילה להוציא ראש. חותכים. עכשיו, אם חותכים את הראש, מה נשאר? כלום. זה כמו תחשבו, נגיד שאלוהים, נגיד יש בצל, ויש את גרעין הבצל שזה כלום. אם תוריד את כל הקליפות, מה יישאר? כלום. אלוהים זה כלום. תחשבו שהכלום זה נקודה, שמתוך הנקודה מתחיל, המפץ הזה פתאום מתחיל לצאת העולם. עכשיו אתה אומר, כל פעם שמתחיל לצאת, נחתוך, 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 נחתוך. מה בעצם נשארת? אלוהים. הפרענו לך לצמוח, אבל השארנו אותך אלוהים. כי הצמיחה שלך היא בעצם גם הצמצום שלך. העניין שאתה צומח, אתה בעצם גם מצמצם את עצמך, אתה מגביל את עצמך, אתה אומר, אני כזה, אני כזה. תהיה לפני ההגדרות. זה כמו שחור לבן, כיתוב, זה למה זה להמשיך לצמוח. אין בעיה להמשיך לצמוח, אני מסביר לך. יש בעולם הרבה צמחים. יש בעולם הרבה צמחים. פה אני רוצה להצמיח אותך לאלוהים. ולהצמיח אותך לאלוהים, זה אומר לקחת כל דבר ולהקצין אותו לגודל אינסופי. להיות אלוהים, פירושו, כל דבר לקחת אותו לגודל אינסופי. מבינה? אז כל דבר שאת אומרת, אני מגדיל אותו לגודל אינסופי, ואז הוא נעלם. אני אקרא להיות אלוהים, ואת לוקחת משהו, אני אומר לך, בואי נפתח את זה עד אינסוף, ואז תראי שזה נעלם. או ההפך. רגע, רגע, כן, תגיד משהו. אני חושב שמה שאני חושב שאתה אומר... לא, אוקיי. אני חושב שגם היא מצפה כאילו שיגיעו למעלה. אתה מבין את הלבטים שיש לה כלפי איזה עיסוק מסוים. אבל אני חושב שהיא...